שלום לכם, אנחנו נמצאים בערוץ טוב, אני שמחה שאתם צופים בנו. היום אנחנו נדבר על האסטרטגיה המנצחת של הימין לבחירות הבאות, כי כבר אנחנו שומעים כל מיני צלילים שנשמעים לנו כמו בדרך אל הקלפי. נמצא איתי כאן דוקטור פיני יחזקאלי, מומחה לאסטרטגיה, ניצב משנה בדימוס. חסות אחת ונתחיל. אנחנו עוצרים רגע לומר לכם תודה. ל-600 אלף צופים בכל חודש, ל-180 אלף מנויים ביוטיוב וברשתות החברתיות, ל-4,000 האנשים שהחליטו שערוץ תקשורת עצמאי לאומי יהודי חשוב מספיק כדי לתמוך בנו כספית בכל חודש, ל-300 חברי מועדון היחידה כוח החלוץ שנמצא איתנו בתקשורת מידית. אני עוקבת אחרי ערוץ טוב כל יום. זה הערוץ היחיד, אבל היחיד שאני מקשיבה לו. אתה מרגיש פתאום יהודי במקום שמגיע לנו שאנחנו נהיה יהודים. אם אני רוצה לדעת מה באמת קורה במדינה, אני צופה בערוץ טוב. כל מי שמחובר לערכים יהודים, כל מי שהוא אינטלקט ואנחנו אינטלקטואלים, אנחנו נוביל את המדינה הזו, זה לא יעזור להם. ואנחנו עדיין צריכים אתכם. 14 מיליון יהודים צריכים לדעת שיש אלטרנטיבה, שמותר לחשוב אחרת, שיש התבוננות יהודית, אותנטית, שורשית על האקטואליה בישראל ובעולם. בזכות התמיכה שלכם אנחנו יכולים ליצור עוד תוכן, ובעזרת השם להגיע לרוב המכריע. אצלנו כל שקל שלכם משפיע יותר מכל בקלפי. תיכנסו לקישור שמתחת לנגן, תתמכו בנו ותהיו חלק מהשליחות לשדר טוב. אז באמת, בהמשך לספוט שראיתם, אני ממליצה לכם ומציעה לכם ומבקשת מכם ללחוץ על הנגן, על הלינק מתחת לנגן ולתמוך בנו. אני בכלל אידיאולוגית חושבת שהעתיד נמצא בתקשורת העצמאית, משם יבואו הגילויים והחשיפות בשנים הקרובות, אחרי שאנחנו כבר מדברים פה לא מעט על מה שקורה לתקשורת הישראלית. ואנחנו בתוך הדיון שלנו, שוב שלום לדוקטור פיני יחזקאלי, מה שלומך? כבודו לי, מצוין. גם לי לגמרי. אנחנו הגענו לכאן פיני כדי ככה להתחיל להתארגן. אנחנו נמצאים 8 חודשים אל תוך מלחמת חרבות ברזל. זה משפיע מאוד על המערכת הפוליטית. אתמול בני גנץ מתפטר, ואנחנו היום התכנסנו כדי לדבר, שני יועצים אסטרטגיים, על לאן פניו של הימין, ומהי הדרך המנצחת בעצם לקחת את הבחירות הבאות ולא לאבד את השלטון. לנוכח המצב המאוד מורכב בכלל בציבוריות הישראלית על כל מגרשיה וגווניה. אני לא כך אופטימי למען האמת. אני אנחנו יועצים אסטרטגיים, אז יסלחו לנו הצופים, אבל צריך להוציא החוצה את השכלה. ולהגיד מה לא בסדר, קודם כל. נכון מאוד. ולהבין איפה אנחנו עומדים, ומתוך זה לצאת לפתרון. אז קדימה, אז אני הולכת איתך. אז אם אתה מכוון לשם, בוא נתחיל עם הסיכונים והחולשות והבעיות. הכל על השולחן. הדבר הגרוע ביותר בעיניי בימין הוא חוסר התפקוד של הממשלה כקבוצה. אין קבוצה, זה לא קבוצה שמשחקת כל אחד לבד. אוקיי. עכשיו, אם כל אחד לבד, ויש לך איזה מוטה לשפיגלר שעומד ליד השער עצלן, אבל מחכה, מגיע כדור, מפקיע, יופי. הבעיה היא שאין שפיגלרים. השרים, חלקם לא מבין בכלל איפה הוא נמצא. מובל על ידי יועצים, תסלחי לי, שלפחות איכות עבודתם לא מעידה על חשיבה אסטרטגית מעמיקה. אז חוסר הניסיון של השרים, וחוסר העבודה הקבוצתית, והרמה הנמוכה וההתבעמות של האנשים שנדמה להם שכדי להשיג את המקום שלהם בפריימריז, הם חייבים להתבהם ולצעוק ולעשות כל מיני דברים שמרחיקים מפגינים ברמה שאומרים, אני רוצה לעצור אנשים בשמאל, אבל אני לא יכול להצביע לאנשים האלה. וזה נקודה שחייבים להבין, ואני חושב שכבר בולט האישו הגדול, החיידק הגדול של הפוליטיקה הישראלית, שזה הפריימריז, שמישהו שנורא מעוניין, שחברי כנסת, שאיך שהם מגיעים לתפקיד, יהיו חייבים לבעלי הון, הפך אותו למפלגות הדמוקרטיות, הן לא דמוקרטיות בגרוש. הן מושחתות, הן מתבהמות, והן נהרסות הרס עצמי, ולא צריך להסתכל רק על הימין, אפשר לראות מה קרה למפלגת העבודה, שנהפכה לאיזושהי אפיזודה איזוטרית, בגלל הפריימריז.
אז אני רוצה להצטרף אליך. אחד הדברים הראשונים שכתבתי בעצם כאן זאת הייצוגיות. עכשיו אני רוצה גם להסביר לצופים שלנו את האסטרטגיה הפוליטית של הפוליטיקאים בימין בחודשים האחרונים. מרגע השביעי באוקטובר, על אף שאיש כמעט לא מאשים את הממשלה, חוץ מאיזשהו קמפיין בגוש השמאל, הם דאגו להדיר את עצמם מהתקשורת, לא לטפל בנושא, כדי שהתמונה הזו לא תדבק בהם. זאת אומרת שהאימג' הפוליטי, האינדיבידואלי שלי, הרבה יותר חשוב מהניהול של המדינה, מהמאבק על הנרטיב, מההסברה לציבור שמרגיש אומלל, מרגיש אבוד, מרגיש עצוב, ואנחנו רואים שהפוליטיקאים, הרבה מהם פשוט נעלמו לחודשים ארוכים. מי שבפרונט, בפרונט, אנחנו יודעים שתיים או שלוש דמויות, אבל לא הרבה יותר מזה. אז זאת הייתה החשיבה שלהם, זאת חשיבה שהיא מאוד, מה שנקרא, self-absorb, עסוקה בעצמה, ולא במדינה, ולא בשליחות שבאתי לקיים. ודאי, אבל גם מי שדיבר בהתחלה, דיבר שטויות, ולכן נעלם דום, כי הוא הרגיש מטומטם, הבין שהוא מטומטם, הפך לבדיחה, וגם לכלי ניגוח, לאחר מכן בבית הדין בהאג. נכון מאוד. אז סוף מעשה במחשבה תחילה, אני בכלל רואה במשטר שלנו ממשלה, כמו פלוגת חיילים שהמקים שלה עושים בדיוק מה שהממפי אומר להם לעשות. לא יכול להיות אחרת. יש חלק שמגינים, יש חלק שתוקפים, יש אחד שצריך לבלוט ברגע מסוים ואז הוא צריך לסגת, יש אורמה, יש תחבולה, צריך לזרוק לצד השני בננה או נקניקיה לכיוון אחר לגמרי ולרוץ מהר ולהשיג משהו. והכי חשוב, צריך לדעת מה אתה רוצה להשיג. צריך לעשות רשימה של מה אתה רוצה להשיג, אלוהים אדירים. 40 שנה ליכוד בשלטון, והוא לא יודע שאי אפשר לשנות את בית המשפט העליון, בלי לשנות את האקדמיה, ובלי לשנות את התרבות, ובלי לשנות מיליון ואחד אלמנטים שלא קשורים בכלל. מדקלמים 64 מנדטים, מה זה 64 מנדטים? זה חסר משמעות. כן, אבל כשאתה מדבר על שינוי תרבות ושינוי כדי שישפיע על בית המשפט העליון, תרחיב טיפה כדי שיבינו. אי אפשר לקום יום אחד ולשנות את בית המשפט. למה? אנחנו מערכת מורכבת. מערכת מורכבת מונעת דרך מאבק של עוצמה. כך היא מעדכנת עצמה. כולנו נאבקים אחד עם השני, קבוצות וקבוצות אחרות, וכך המערכת מתעדכנת. עכשיו, כשאתה מנהל מאבק עוצמה, אתה צריך גם לחשוב לאן אתה מגיע. איתי? כן, לגמרי. וכשאתה מנהל אותו לא נכון, וכשאתה נלחם עם האנשים הלא נכונים ולא נמען המטרה הנכונה, אז אתה מוצא את עצמך במצב ביש. זאת אומרת שאם אני רוצה לשנות את בית המשפט העליון, עדיף קודם שאני אלך אל המל"ג ואדבר עם המועצה להשכלה גבוהה, ואני אדאג שיהיו לי גם שם קולות תומכים. בואי נתחיל כך. במאבק עוצמה, מי שחזק, מהי עוצמה? היכולת שלי לגרום לאחר לעשות את רצוני, גם אם ממש לא בא לו, ואפילו אם זה נוגד לאינטרסים הכי בסיסיים שלו. למי העוצמה, בידי מי העצמה נתונה? בידי בית המשפט. אז אתה עכשיו קם לשנות את בית המשפט. איזה סיכוי יש לך? איזה סיכוי יש לך? והעוצמה היא מצרפית. יהיה חכם, מי האויב הכי מסוכן של בית המשפט? או הרי לא, לא ימין ניסה לשנות את בית המשפט. אולמרט ניסה לשנות את בית המשפט. דני פרידמן ניסה לשנות את בית המשפט. רמון ניסה לשנות את בית המשפט. ואכלו אותה כהוגן. קח את האופוזיציה לבית המשפט העליון, ולך איתה ותן לה תנופה, ותחכה גם לרגע שבו אתה יכול לפעול. אוקיי. וזה הרגע, חפש את ההזדמנות, סדר לך את המטרות שלך, חכה להזדמנות, ואז כשיש לך הזדמנות, תקה. וזה בדיוק מה שצריך לעשות. לא לרוץ ולפזר סיסמאות גם כן. אני תוקף ימינה. כולם נערכים ימין, ואתה הולך ונוגח עם הראש ושובר את הראש. מחשבת שיהיה. מה זה הצרות האלה לפני שינוי? האלף של שינוי, כולנו הרי יודעים. גם היועצים של השרים האלה, זה לא להגיד שיש שינוי. להגיד, הכל בסדר. הכל הולך לכיוונים. הכל כרגיל.
ואז מתחת לפני השטח, להכין את הרגע, וברגע שזה בא כבר אי אפשר לשנות שום דבר, ואי אפשר להתנגד. זה, כך צריך ללכת. ולא בהכרזות ובחצוצרות ובבגדים אדומים ובסוסים מפונפנים שרצים ישר לתוך התהום. וזה מה שאת צריך לעשות. ואם היו עושים את זה, מחפשים את ההזדמנות, מחפשים האזנות סתר, פתאום יש שערוריה על האזנות סתר, בואו נלבה את השערוריה על האזנות סתר. ואז נקים ועדה על האזנות סתר. על פרשת פגסוס. נפלא, הנה, זה היה לחם, שם היה צריך להתחיל, או במקום אחר שיש עליו קונצנזוס. בואו נשנה את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. לא קשור ימין ושמאל, לחפש עילה שממש לא קשורה לפוליטיקה. נכון. וללכת עליה, שם זה קל. נכון. ואז אם התחלת ועשית הישג, תנוח 4-5 חודשים, לא קרה שום דבר. לך למקומות אחרים, תקן במקומות אחרים, ואחר כך תחזור. תחכה להזדמנות ותקשו. נכון מאוד. בפרשה של היועץ המשפטי לממשלה, באופי התפקיד, אם אפשר לומר, צריך היה לעשות את הדבר הבא, לדאוג שהייעוץ יישאר בגדר ייעוץ ולא ייעוץ מחייב. ייעוץ מחייב זה שלטון. אבל אתה לא יכול לעשות את זה, כי בית המשפט העליון סוגר עליך. כן, אבל אתה צריך בטעמים היה... פרוצדורליים בדיוק. לפרק את הסיפור. ואפשר היה לפרק אותו. אם היו עובדים, חכם. אבל כשאתה בא ואומר, אנחנו הימין, סבלנו עד עכשיו, 40 שנה לא הבנו, עכשיו הבנו, יש לנו 4 מנדטים יותר, ואנחנו נעשה סדר, אתה מתאבד. כי המדינה הזאת לא נשלטת על ידך. רק המערכת הפוליטית לפרק זמן מסוים נשלטת על ידך. כל היתר נשלטים בידי אחרים, אלוהים אדירים, אפילו הכוחות המזוינים נשלטים בידי אחרים. זו לא המדינה שאתה שולט בה, ולכן בלי עורמה ותחבולה לא תגיע לשום מקום. כן, אני רוצה להתעכב עוד דקה אחת על נושא הייצוגיות. בעצם, אני חושבת שיש חברי כנסת שבכלל לא מבינים באיזה זירה הם נמצאים. זה שהם חושבים על הפריימרי, זה יכול להחזיק אותם עוד שנה, עוד שנתיים בתוך המערכת הפוליטית, אבל זה לא יביא אותם להישגים. אנשים שאנחנו חושבים שהם אנשי תוכן אדירים לא מבינים שהם לא יכולים לקלל טייסים והם לא יכולים לדבר בצורה פוגענית על כל מיני מגזרים בחברה הישראלית. אבל הם אומרים לי, תקשיבי, אנחנו מקבלים על זה הרבה מאוד טראפיק. והציבור שלי, הבייס שאני מחפש אותו, הוא מגיע אליי דרך הדברים האלה. אז איך אנחנו יכולים למנוע את זה? מה זה הציבור שלי? מה, אנחנו חיים במשטר, בדמוקרטיה, שבה בשכונה ג' בבר שבע יש לי נציג בכנסת, ואני הולך ומאיים עליו, שאם הוא לא יסדר לי משהו, אז אני הולך ומעיף אותו, ואני אסדר שכולם יצביעו נגדו? אנחנו... חברי כנסת הם חיילים, אין להם בייס. הם חיילים, והם צריכים להתמנות בוועדת מינויים. לא, בזה אני לא מסכימה איתך. זו לא מילה גסה. אין דרך טובה יותר. אין טובה יותר. ניסו, כמה קיללו את ועדות המינויים של מפאי. תראי איזה אנשים הגיעו למעלה. ראית פתאום מישהי בולטת? אמרת, אותה אני רוצה בכנסת. ראית מישהו מוכשר בכלכלה? אותו אני רוצה בכנסת. אבל הוא לא הולך להיות שר. הוא נכנס להיות חבר כנסת, והוא עובד קשה, והוא עובד בתחום מסוים, ובתחום התמחותו הוא הופך להיות סגן שר. ואחר כך כשהוא מכיר את המשרד וכבר יודע, הוא הופך להיות לשר. זה לא יכול להיות. שרים שלא יודעים כלום, מגביא להם יועץ בגרוש, ועוד איזה יועצון בגרוש, והיועץ תקשורת אומר להם מה להגיד, והיועץ האסטרטגי שהוא אסטרטגי כמו, טוב, לא יפה לנבל את הפה, נכון? זה טלוויזיה. אומר להם מה לעשות, והכל נראה... מטורף! אנשים ברמה, אנשים רציניים, אנשים עם תארים, אנשים חושבים, נגררים כי הם לא מכירים את המטריה. אחרי היועצים שלהם, עושים את כל הדברים הכי גרועים בחצי שנה הראשונה, ואחר כך מנסים לתקן בכאילו בדברים אחרים גרועים, כדי שישכחו את הדברים הקודמים במהלך הקדנציה. אז אני רוצה להציע דרך שונה. אני חושבת שאחת החוזקות של מפלגת הליכוד היא הפריימריז, משום שהיא מחברת קהלים מאוד מאוד רחבים אל הגוש הזה של המפלגה, ולא סתם יש לה משהו כמו 80,000 מתפקדים שהגיעו להצביע בבחירות האחרונות. יכול להיות
להיות שצריך לעשות איזשהם מעגלי חשיבה, שיהיה עוד איזשהו באפר לקראת הרשימה לכנסת, אבל המפלגה הייצוגית ביותר בסופו של דבר היא מפלגת העם, אז את הפריימריז אני לא הייתי מבטלת, ואני רוצה להגיד לך עוד דבר על הפריימריז. במפלגות השמאל כמעט שאין פריימריז, נדמה לי שיש רק למפלגת העבודה, וזה זניח כי זה ארבעה מושבים. כי אותה האליטה תהון עשתה את הפריימריז כדי להרוג את מפלגת העבודה ולהשתלט על נכסיה, וכדי להרוג את הליכוד. והיא עשתה את זה מצוין לשניהם. יפה, אבל פיני, צריך לשים לב שבמפלגות השמאל יש הרבה מאוד אנשים שאנחנו לא בדיוק מבינים מאין הם הגיעו לפוליטיקה, מה הם עושים שם, הם לא נחשפים, יש שמות שהם ממש לא מוכרים לציבור. עשרות אנשים שיושבים בכנסת והם לא מוכרים לציבור באופן שבו אנשי הימין מוכרים. אז ככה שזה הרבה פחות שקוף. את מדברת על המממנים והיועצים אחורה. לא, אני מדברת על חברי כנסת. אני מדברת על חברי כנסת. אני אראה לך את רשימת יש עתיד. אני אומרת לך, אם אני עושה לך עכשיו בוחן טריוויה, אם אנחנו משחקים על הפרטים הביוגרפיים ואפילו על השמות, אתה לא מזהה את רובם. אתה לא מזהה את רובם. אנחנו מכירים את מירב בן ארי או משהו כזה, וזה הכל. אבל אנחנו מפסידים פה חלק גדול מהדמוקרטיה. אנחנו לא מכירים. אני חושבת שהרבה יותר. באמת? הרבה יותר. מה את אומרת? בואי נצא לרחוב ונשאל, תגלי, שכמו שאת לא מכירה את אלה, את לא מכירה את אלה, ושכולם בזים לשני הצדדים. יכול להיות שהציבור עוד לא מכיר את צגו מלאקה, כי היא צעירה בפוליטיקה בכנסת, אבל את היתר מכירים. הפוליטיקה של הימין בכל זאת, אני חושבת שבחלק של החוזקות, הפריימריז עובד טוב, חברי הכנסת שלנו... עובד טוב? כן, כן. מה קיבלת בפריימריז? רגע, חברי הכנסת שלנו מוכרים, אנחנו רואים שהם פועלים למען הציבור, יש המון לשפר, המון לשפר בנושא של התבעמות, אני איתך, בנושא של ייצוגיות, צריך לעבוד על זה חזק, להרים את המוניטין, לעשות פוליטיקה בעניבה, לדעת מה אנחנו אומרים, להתכונן לרעיונות, לא לשלוף, לא להיות פרובוקטיביים כדי להיות פרובוקטיביים, זה פוגע בציבור, וזה מאוד מאוד מקטב, אנחנו לא צריכים את זה כבר. נהדר, מצאתי את נקודת המחלוקת בינינו. כן, אוקיי. כי את יועצת אסטרטגית פוליטית. נכון. ואני יועץ אסטרטגי ארגוני. נכון. ומבחינתי שיתוף הפעולה הוא תכלית הכל. תחשבי, אנחנו עובדים על נוסחת ההצלחה של הדיג'אס, שעם מה שאתה עושה חוצה, חלקי רמת שיתוף הפעולה שלך, במחנה. אם שיתוף הפעולה הוא שלילי, כל פונקציית ההצלחה היא שלילית. וזה בדיוק מה שקורה. למה? כי הפריימריז, קודם כל אני רוצה להיבחר, נכון? נכון שאני מוכשר, תראי איזה יופי אני מדבר, תכף יחכה לי מישהו בחוץ ויגיד, פיני, למה לא תרוץ? ונתן לך גיבוי ויופי. נגיד שאני רוצה לרוץ לפריימריז. עד שאני אגיע, אני חייב לכמה בעלי הון קטנים. שיחזיקו אותי, אני הבעלים שלהם. לא הציבור, לא הבייס, על הבייס אני עובד. למממן שלי, למה גנץ עזב אתמול? תשאלי את המממן שלו, כי לא הייתה לו שום סיבה אמיתית, לכאורה. אסטרטגית לעזוב, אין לכאורה. לכאורה, לכאורה. את תראי את הסקרים, אין לכאורה. הוא עושה השמדת ערך עצמית, למה? כי המממן שלו דורש ממנו. אין פה אפס, מי נשמע פוליטיקאי? לסקרים ולמממנים שלו. אלה שני הגורמים בעצם שעושים את העניין. והפריימריז עושה את זה. אתה לא יכול לשחק משחק קבוצתי, שאתה חייב להיבחר. בליכוד זה יותר גרוע. אתה יכול להיבחר במחוזות, אחרי זה אתה צריך לרוץ בארצי. איך יכירו אותך בארצי אם לא תקלל, לא תתבהם, לא תצעק, לא תרביץ, ואז מה? ואז רוב הקהל הנורמלי שמחפש אנשים מפלגה שהוא יכול להתגאות בה, אומר נכון, בגדול הם צודקים, אבל מה, אני אצביע לבהמות האלה? למה מפלגה צריכה לרכוש לעצמה תדמית כזאת, תסלחי לי, מתבהמת ועוד להתגאות בזה. כן, אז זה משפט פריימריז. שאני, זה משפט שאני שומעת הרבה, ובאמת יש על מה לעבוד. אני רוצה להעלות עוד סוגיה. בוא נלך אל המקום של האסטרטגיה ברמה האידיאולוגית. גוש השמאל היה לאורך 30 השנים האחרונות לוגו, מדינה פלסטינית. זאת אומרת, כל האתוס של הגוש הזה, בין שזה עובד ובין שזה לא עובד, הם פשוט לא הרפו מהקו הזה של אמון בדו-קיום של שתי מדינות זו לצד זו עם הפרדה מדינית. לנו היה את ניהול הסכסוך.
איפה אתה, איך אתה רואה אותנו מסדרים את הקו הזה אחרי לקחים בגודל, בסדר גודל מדיני, בינלאומי אפילו, אני חושבת, שרכשנו מאז השביעי באוקטובר? אוקיי, נתחיל מזה שלדעתי האג'נדה היום לא נקבעת על ידי פוליטיקאים. עד אהוד ברק כראש ממשלה, ברק הוביל את האליטה החדשה שהתגבשה, את אליטה טהון, וגם ראינו איך הוא תוגמל ותגמל והפך למיליארדר. איך? בדיוק זה, בשביל זה יש חברים. והחברים האלה הולכים איתו לכל אורך הדרך. והאג'נדה היום לא נקבעת על ידי הפוליטיקאים של הימין, של השמאל, הם בובות. הם בובות. אגב, גם נתניהו מילא את רצונות האליטה כמעט עד 2015. וכתוצאה מזה הוא גם שרד מצוין. מתי יוציאו עליו חוזה? ברגע שהוא יצר גורמים לעומתיים לאליטה. הוא קידם אליטות מתחרות, שהם שתיים. הציונות הדתית והמזרחים, שאם הם היו חוברים ביחד, הם כבר היו מנהלים את המדינה הזאת. אבל לדעתי, בגלל טעות קשה שעושה הציונות הדתית וההתבדלות שלה, אבל זה נושא לשיחה אחרת. דווקא זה נקודה מאוד מעניינת. אני חושב שזה הסיפור. אתה חושב שהציונות הדתית צריכה להיות חלק משמעותי בתוך הליכוד ולהתאחד? אני חושב, לא. אני חושב שהציונות הדתית צריכה... את יודעת מה? אמרתי לא מהר מדי, אבל זה לא צריך להתחיל משם. היא חייבת להבין שלבד היא לא יכולה. היא לא מבינה מה הכיפה והפאות עושות והציצית עושים לבן אדם בתל אביב שגדל בחינוך פוסט-ציוני. פוסט-ציוני. זה עוד לא גמרנו את הסיפור הקודם. האליטה היא פוסט-ציונית. היא לא רק מכוונת למדינה פלסטינית. היא מכוונת למדינה פלסטינית בשלב הראשון, מדינת כל אזרחיה, זה המאבק השני מיד אחרי שתהיה מדינה פלסטינית, ואיחוד ביניהם לאחר מכן. זה הסיפור. ואיך נסתדר אנחנו היהודים? אנחנו הכסף. ונסתדר מצוין כמו שאנחנו מסתדרים היום, כי הכסף קונה הכל. אם את רוצה זה שמעון פרס. אבל חזרה לתוך הסיפור הזה, הציונות הדתית חייבת להבין שלבד היא לא תוכל. הנה, תראו מה עושים לה. שנים היא שולחת אנשים לה, לכי לבד אחד, את רואה את הכיפות מרחוק. איפה הם בדרגות התת אלוף? נכון. יש כיפות. משוקנזים. שוקנזים זה מילה לא טובה, בין אם אתה אשכנזי או לא, מה שנקרא, עברת המרה לאחד מהאליטה. ואתה משרת אותה, וזה שיש לך כיפה על הראש, עכשיו זה יתרון. ואם היה לך ציציות, היה עוד יותר יתרון, ואם הפאות שלך היו מגיעות עד הברכיים, בכלל היית נפלא בשבילנו. נכון. כי אתה משרת אותנו. הרצי הלוי, הרצי הלוי הוא ציונות דתית, טולדנו, והוא גם צאצא של הרב קוק. נהדר, אז את רואה מה עושה ייחוס של מקורבים. כן. אבל בגדול ציונות הדתית לא יכולה לבד. מה היא צריכה לעשות? היא צריכה לחבור למזרחים, של, לפריפריה. זה לא, ישראל הראשונה והשנייה זה לא לבנים ושחורים. אלא זה מרכז ופריפריה. ובתוך הפריפריה יש הרבה מאוד מזרחים. עכשיו, הם בארון. הם עובדים בהייטק, הם עובדים בכל דבר רציני, אבל הם יודעים שמי שידבר ימינה לא ישרוד. וכשהם רוצים להתקדם, הם אומרים דבר אחד וחושבים דבר אחר. הם בארון. הדרך היחידה שהם יכולים לצאת מהארון זה במיזוג הזה עם הציונות הדתית. ואז האנשים בלי הכיפה יפתחו להם את הדלת. זו הדרך. אבל הם לא עושים את זה. גם כשהציונות הדתית תרד לשדרות, היא תרד למוסדות שלה, היא תתרכז בתוך עצמה, היא לא תפתח ותחבק את כולם. היא חייבת את הערכים שלה לפני הכל. ערכים ופוליטיקה לא עובד ביחד, מי כמוך יודע.
נכון. אני רוצה שהצופים יבינו שאנחנו מחברים את זה לאט לאט לפאזל, ואנחנו בעצם אומרים, כדי שאליטות חזקות יצטרפו אל הימין ויהיו חלק מהגוש המרכזי, אנחנו צריכים לשנות את האקלים התרבותי, ואנחנו צריכים לראות פה גם ייצוגיות יתר. אנחנו צריכים להקפיד על ההדר הביתרי, לחזור אל השורשים של הימין, לדבוק באידיאולוגיה, לא לוותר על מילימטר ממנה, להפך, לדייק אותה, אבל לתת כאן עוד כלים אמיתיים שכיף להצטרף, ואני לא אומר לא לחימה האנשים האלה. אבל למרות, לא מנצחים עם אידיאולוגיה. נכון, נכון, נכון. לא מנצחים תראה, עם אידיאולוגיה. תראה, גם אני גם לא רוצה, אני בגלל שאני מתראיינת ואני מדברת ואני יודעת כמה זה קשה ואני עוקבת גם אחרי הפוליטיקאים, אז אני יודעת כמה קשה לעמוד מול תקשורת שהיא בכוונה באה להגחיך אותך. די. זה לא שאני באה לראיין אותך כמו שעושים די. בטלוויזיות בארצות הברית ובאירופה, יושבים ושעות ארוכות מדסקסים ונותנים הרבה מאוד כבוד. אנחנו רואים איך נוהגים בנתניהו כאשר נותנים לו רום של איזה 30 דקות לפרוס את משנתו ומקשיבים בקשב רב, כמו שבמדינת ישראל, במדינה שלו, במדינה שהוא מנהיג 16 כן, שנה, אבל... לא נותנים לו להתראיין. אני חוזר עם נקודת המוצא. את חיה בעולם שנשלט על ידי אחרים, ואת מתנהגת כאילו את בעל הבית, ולמה את לא מקבלת? את לא מקבלת כי את לא בעל הבית. זה נורא פשוט. אנחנו בדרך. לא, אנחנו לא בדרך. לא בדרך? אנחנו בדרך לאבד הכל. לאבד. אנחנו מתרסקים ברמות... אתה לא אופטימי היום. זו הממשלה הגרועה ביותר, וצריך להגיד את זה, ודווקא ימין צריך להגיד את זה. זו הממשלה הגרועה ביותר מיום קום המדינה. זו ממשלה שלא מתפקדת, ששריה לא יודעים איפה הם נמצאים, שניסו לעשות משהו עם המחירים, אז הבעל בית שלהם, המממן, לא נתניהו, אין לו ועדת מינויים, הוא לא בעל הבית. המממן שלו אמר לו, אם אתה לא מוציא אותי מחוק ההסדרים, אז אתה לא פה בפעם הבאה. וזה הרבה מאוד אנשים, בתוך הליכוד, בתוך הימין, רצו מהר והעיפו את החוק שמטפל במונופולים, ואנחנו תובעים בעליות מחירים. נכון. למה? כי הם לא מסוגלים. למה? פריימריז. תראה, כי יש להם בעלים אחר. יש להם רצועה חשמלית. מכירה את הדוברמנים שמחזיקים אותם עם רצועה חשמלית? לא צריך להוליך אותם. אם הוא מתנפל עליך, כל מה שעושה נותן לחיצה, והוא עוצר. כמו הכלב במיקי מאוס. וזה בדיוק מה שקרה לנו. תראה, מצד אחד אנחנו אומרים שאנחנו לא יכולים ללכת בדוח אל שינויים אגרסיביים מדי, ואנחנו צריכים ללכת בצורה אורגנית עם השינוי לאורך שנים, עד להזדמנות של לתפוס את השור בקרנה. ומצד שני אתה בא ואומר, את 100 המונופולים היה צריך לטפל בהם בבת אחת. לא, צריך לגמור את הפריימריז, ואז הכל יסתדר אחרת. זאת נקודת ארכימדס. זה הסיפור. עכשיו, קל להגיד את זה. צריך לקום נכון, ולהגיד קשה. את זה. עכשיו, כדרכו של הליכוד הוא לא יכול, כי הוא שבוי גם בידי המרכז שלו. מה יקרה? יקרה תבוסה גדולה מאוד, ואז יעשו את זה. ואני אומר, במקום, תראו לאן אתם הולכים. תראו, אני אומר, זה הולך לתבוסה. זה מלחמה ארוכת שנים, לא יהיו בה הצלחות בהתחלה. צריך הרבה אמונה. זה ילך ויהיה רע יותר עד שזה יהיה טוב יותר. זה ילך ויהיה רע. נתניהו לא עמד כמו צ'רצ'יל ואמר את זה. הוא לא אמר את זה. וכשהוא לא אמר את זה וחיפש קסמים, הוא קיבל את מה שהוא קיבל. אתה אומר פה דברים מאוד מורכבים. אתה יודע, על הכיסא הזה ישב לא פעם פרופסור דוד פסיג, שאומר שממעוף הציפור אנחנו מסתכלים על זה, שמדינת ישראל באמת מחדדת חרבות זאת על ירחה של זאת, ואנחנו הולכים למלחמת אזרחים בעצם. שמחכה לנו בקצה. עכשיו, יש פה גוש שכבר, גוש השמאל, אני מזהה אותו היום, כגוש מאוד מאוד אלים, שאומר, אנחנו ננצח בכל מחיר. הם אמרו את זה לפני השביעי באוקטובר. ולכן צריך עורמה ותחבולה. נכון. והעורמה ותחבולה זה לפרק את המוקשים שהם שמו לימין, כדי שלא יוכל להקשים את עצמו. והמוקשים האלה צריך לכתוב אותם, לסמן אותם, להחזיק שולחן עגול על כל אחד מהמוקשים האלה, ולפרק אותו ברגע שיש לך הזדמנות. ולדעתי, אם הליכוד יובס, וכמו שזה נראה עכשיו, הוא לא הולך למקומות טובים, ושלא יסתכלו לי בסקרים ויספרו שהכל נהדר, זה לא יהיה נהדר,
זה לא יהיה קל, המלחמה הזאת לא נגמרת, השמאל בכלל באופסייד מפני שהוא בטוח שהוא שולט במלחמה, והוא יכול לברוח מעזה והכל יהיה בסדר ויהיה שלום. לא יהיה שלום. כשאתה עושה חביתה אתה לא יכול להחזיר את הביצה שתהיה ביצה. לא יהיה שלום, כי איראן מנהלת את המלחמה האורה הזאת. היא לא בידינו, והיא כבר שרפה לנו רבע מדינה שם למעלה בצפון. וצריך להבין את זה. ואם נתניהו לא יתעשת, אז זה לא יהיה נתניהו. וצריך להבין, היה לו רגע להיות צ'רצ'יל. הוא החמיץ אותו. אז אני רוצה, אם אנחנו מדברים על נתניהו, אני רוצה לשאול אותך. קודם כל, אני חייבת להכניס דיסקליימר ולהגיד לך שאני חושבת שאנחנו מנצחים את הבחירות הבאות, משום שאני יודעת איזה כוחות פוליטיים מצטרפים. וזה יהיה גדעון סער במפלגה עם ליברמן, בנט ושקד ויוסי כהן. אלה לא דמויות שנצחו את הדמות המיתית של בנימין נתניהו, ואני ניגשת אליו. מה נתניהו יכול היום לעשות, כי חצי עם מת עליו ורואה בו את המנהיג האולטימטיבי, ובאמת אדם שאיש לא יכול להיכנס בנעליו, חסר מתחרים ברמה הלאומית והבינלאומית, להוציא את השביעי באוקטובר שלא כל כך נקשר אליו, בגלל כל הסיפור המסועף שבתוכו. מה נתניהו יכול לעשות היום כדי אולי להתחבב בערוב ימיו, אולי התמודדות פוליטית אחרונה שלו, על כלל הציבור. הוא יכול לעשות מדינת כל אזרחיה. כלומר, לוותר על הכל. לא, אנחנו יודעים שהוא לא יוותר. זה לא יקרה. למה? כי הוא אידיאולוג. כי לא תהיה מדינת כל אזרחיה ומדינה פלסטינית, כל עוד נתניהו נמצא. את זה צריך להבין. נכון. ולכן הוא לא יכול. נכון. מה שהוא כן יכול לעשות, זה לפרק את המוקשים שהכניסו לו. המוקש הכי גדול זה הפריימריז, הוא לא שולט בממשלה שלו, הוא לא שולט במפלגה שלו. הדרך היחידה שהוא ישלוט זה שהוא יחליט מי יהיה ומי הוא מפטר. זה דבר ראשון. רפורמה אחרת צריך לעשות, היא הרפורמה בארגוני הביטחון, שזה סיפור שונה לגמרי. תחשבי על זה. הוא האחראי על השב"כ והמוסד, והם קובעים מה הם עושים, והם קובעים מה הם לא עושים, והוא לא יגיד להם מה לעשות. זה בהגדרות שאני מכיר לדיקטטורה זו, דיקטטורה. נכון, נכון. ואנחנו רואים את זה מהרבה גופים, גם במערכת המשפטית. נכון מאוד. אוקיי, אז בוא נלך אל ההזדמנויות, נסיים ככה. פריימריז. לקום ולהגיד. צריך להגיד את השקר הגדול של הפוליטיקה הישראלית. זה משחית. בגלל זה לא הצלחנו לעשות, להוריד את המחירים. הנה ההזדמנות שלו. זה משחית. אנשים לא יכולים להתקדם. השיטה הזאת היא קלוקלת. הם כל היום רצים מחתונה לחתונה. זה לא התפקיד של חבר כנסת ללכת לחתונות. הוא צריך לשבת בוועדות. קודם כל, נשביח את הרמה. אני רואה מישהו טוב, אני אביא אותו לפוליטיקה. נחזיר את השם של הפוליטיקה. מספיק עם ההתבעמות. אם הוא יגיד את זה, מי יודע? יכול להיות שהוא יצליח לעשות מהפך. לדעתי זה המנוף האחרון שנשאר לו. Okay. אין לו אחרים. כי הצלחה במלחמה, כמו שהוא קיווה לעשות, עוד פעם, אתה לא שולט בצבא שלך. איך תנצח? אתה לא שואל שאלות קשות הרמטכ"ל, אלוהים אדירים. תעשה שולחן עגול של אנשים שמבינים בביטחון שאתה מאמין בהם. קרא לארנס, קרא לשטייניץ. השואל האסטרטגי הכי גדול בנושא ביטחון זה גרשון הכהן. לכן הם לא נתנו לו פיקוד בחיים, רק פיקוד על גייס, כדי שילחם, אבל לא יהיה גנרל פוליטי. גרשון הכהן, כמה הוא חכם. אז מה ימין עשה? עשה אותו למחריב גוש קטיף. הוא החריב את גוש קטיף. הוא זה שיצר מצב שלעולם אי אפשר יהיה להחזיר את יהודה ושומרון. אבל עורמה ותחבולה אף אחד לא מבין בימין. אז הוא מחריב גוש קטיף. את מחריב גוש קטיף הזה הייתי שם ליד נתניהו, שללחש לו באוזן, עובדים עליך. אתה צריך שבת עם מסך בתוך ישיבת ממשלה, לשים לו את הזה בתוך מפגש עם הגנרלים, ואיפה שהם עובדים עליו להגיד מטרת המלחמה היא לנצח. אמרתם יש מנהרות שיוצאות למצרים? מי מבטיח שלא יוצאו שבועים למצרים? אז צריך לצאת קודם ולחסום את הדרום, נכון? אז למה אתה מציע לי לגלול מצפון? תשאל את השאלות, אלוהים אדירים!
הממשלה היא המפקדת של הצבא, אבל אם אתה פסיכי, לא מביאים כלום בביטחון, לא פסיכי, פסיכי. פסיכי הוא גאון מבחינת מדיניות חוץ. הוא לא מבין כלום בביטחון, למרות שהוא היה בסיירת מטכ"ל. הוא לא מבין כלום, זה גם לא עניין אותו. הוא נתן להם לשחק ואכל אותה. כי אי אפשר להיות ראש ממשלה לאורך זמן בלי שזה ינשוק אותך בטוסיק, אם לא תבין בביטחון. ואי אפשר לסמוך עליהם. איך אריק שרון ניצח את האינטיפאדה השנייה? הוא שמע את הגנרלים שאמרו שצהל לא יכול, ואז הוא הלך למחתים, למחתים. זה מה שביבי צריך לעשות. אני חושבת שהוא עשה. ולשאול אותם מה לעשות, ואז לכפות את התוכנית על הצבא. הממשלה היא המפקדת של הצבא. אבל כשאתה מתנהג כמו כאילו הצבא הוא ממלכה נפרדת, ונותן לו להיות ממלכה נפרדת, אתה לא יכול להיזכר אחרי 15 שנה שאתה אחראי על הצבא. כי גדל לך גידול פרש, אתה לא יכול להתמודד איתו, זה כמו בחנות קטנה ומטריפה. זוכר את הפרח הגדול הזה עם הפידמי? נכון? שאתה מאכיל אותו, בהתחלה אתה נותן לו קצת דם, אחר כך אתה נותן לו עכברים, ואחר כך הוא רוצה לאכול אותך. אז הנה, זה בדיוק הסיפור. נכון, יש היום הרבה פילוסופים שאומרים שאנחנו צבא שיש לו מדינה. צריך פילוסופים בשביל זה? היום כל אזרח רואה את זה בחוכמת הבדיעבד. אני חייבת לומר לך כמה דברים. יש שולחן עגול, יש יועצים. נתניהו הלך אל המחתים ואל ראשי הגדודים. אם השולחן היה עגול ואם היועצים היו יועצים, זה לא היה נראה ככה. אבל אני חייבת להגיד לך שאחרי שראיתי מה הם עשו על רפורמה משפטית שהפכה לאיזשהו זנב של רפורמה משפטית, אז אני חושבת שדברים היו מכוונים מראש, ואם נתניהו היה לעומתי למערכת הצבאית, אז אפשר היה להאשים אותו באיזשהו מרד. כשאנחנו ברור. יודעים שהוא היה all in עם המערכת הצבאית ועם הייעוץ המקצועי. זה לא רלוונטי. הרי ראש ממשלה הוא לא יכול להבין בהכל. נתניהו היה חייל מעולל בסיירת מטכ"ל, אבל הוא לא, אף פעם לא העמיד את עצמו כגנרל וכאיזושהי אוטוריטה בתחום. זה המקום היה של פורום מטכ"ל לעשות את הדברים. בחייך, את יועצת. באיזה ארגונים אנחנו נכנסים? אז לכל מקום, כשאני בא לתעשייה אווירית, אז אני מבין בתעשייה אווירית? לא. אבל מה אני עושה? אני שואל קודם, איפה נבלס? איפה אלה שלא רוצים לתת להם לדבר? מי הנבלות? אני הולך ושואל מי הנבלות. אחר כך אני שואל את הנבלות מה לא בסדר. הנבלות אומרים את האמת. אחר כך אני שומע כל מי שמדבר מה לא בסדר. ואז אני יודע מה לא בסדר. אני לא צריך להבין במטוסים בשביל להבין מה לא בסדר. אתה לא מבין בביטחון נהדר, תחזיק את גרשון הכהן על ידך, שילחש לך אלוהים אדירים. אוקיי. Okay. אבל אתה לא יכול להיות קברניט ולספר שאתה לא מבין בביטחון. ושלא השתלטת על הדרג הצבאי. מה זה הדבר הזה, אלוהים אדירים? טוב, מילה לסיום על חוזקותינו, כדי שנסיים בטוב. חוזקותינו זה שאנחנו צודקים. ורוב הציבור בישראל יודע שאנחנו צודקים. עכשיו אנחנו צריכים לגרום להם להתגאות באלה שצודקים, ולרצות להצביע בשבילם. ופה יש לנו בעיה גדולה. נכון. אני חושבת שההיסטוריה שלנו, מסע הדורות הארוך, היותנו הרבה יותר בגרעין הפנימי שלנו ממה שאנחנו רואים על פני השטח, עם כל ההצקות והטרדות והמכשולים שאנחנו עוברים, הם יהיו לנו לעזר בסוף, חוכמת הדורות. אני רוצה להודות לך, דוקטור פיני יחזקאלי, על השיחה הזו. אני רוצה להודות לכם על הצפייה. שלום ולהתראות. אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל ומכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף, שינטר את שידורי הערוצים האלו, ואת צוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזאת. עוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה. ערוץ באמת, איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו, אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. היכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו. חופש הביטוי של כולנו
בידיים שלכם.